Этот прямой эфир будет из сектора, я так понимаю, румынской команды, поэтому он, скорее всего, будет на иврите. С сектор Арбайсре. Бонира и Махевра Лоишиним. Ха-ха! Лефахот Вилли Хай. עכשיו וסילי חליץ' רואה אותנו? לא יודע. אני רואה מי עכשיו כרגע נמצא בשידור. אז אני רואה אותו כאילו? כן. הוא רואה אותך עכשיו. תלוי איפה. סליחה. מה שמת לי? 17, 16, כאילו 17 הכי בסדר, מה שנקרא. איגר, это שידור, это трансляция на иврите, так что ты вряд ли что-то поймешь. 17 בסדר, 16, אתה יודע, ככה, ככה. תראה, הקטע שגם שנה שעברה, אם אתה זוכר, שבאת אלינו וצילמת אותנו, גם אז לא היה לנו דגים. היה לי רק דג אחד במשקל. עכשיו רק תפסתי אחד. כאילו 800. למה? אני לא יודע. נשבע לך, אבל זרקתי כדורים ועשיתי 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 ואין כלום. אני רואה, תסתכלו חבר'ה. כן, איזה 400 כדורים כבר זרקנו. אני הייתי אוכל כזה דבר. לא, זה באמת נראה עוגיות לתה. אנחנו נותנים הכל טוב, אבל אני רואה, אני מנסה סביבה שכן תופס, אתה מבין? הבנתי, זה בעצם המקום שהוא היה פה, נכון? זה לא שאתם הבאתם. לא, לא, זה היה פה, לא, הוא היה שם, הבאנו את זה. זה בסדר, לא, הכוונה ש... כן, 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 זה היה פה, מה פתאום? הכוונה שפשוט, אתה יודע... סגרנו ככה מסביב, מה זה אוהל, כל דבר. אתם שמעתם את ההודעה שלי, נכון? כן, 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 אני יודע, אני יודע. כי ההנהלה הם מאוד דואגים לנו, הם לא רוצים שמישהו ייפגע. תאמין לי, אף אחד לא ייפגע. אם אף אחד לא שותה, אף אחד לא נפגע. לא, אני זוכר לפני שנתיים, הייתה קבוצה עם איזשהו אוהל מצ'וקמק, סיני כזה, אתה יודע, קטן. נכון, נכון, נכון. וזה התקפל פשוט. נכון, מהרוח. והם היו בחוץ, רטובים, הכל רטוב היה. איזה מבייש, חבל על מה. לא, אבל זה בסדר. סגרנו, ויש לי, אמרתי, אולי אני אסגור גם את הצד הזה שלו, זה תלוי מאיפה בא הרוח גם. הרוח? מדרום, דרום, דרום, מערב. דרום זה טוב. מה זה טוב? זה בדיוק ב... כאילו... לחסון. בא לפה, הצד הזה זה... כן. אין בעיה, אני יכול להזיז את זה ככה, מה? בעצם נכון. נו מה? אותי זה לא מפריע. כן, שמעתי, שמעתי שגם פה פיתפס. לדעתי, בזמן, כאילו, בטבלה האחרונה היו שלושה בלי דגים. שלוש קבוצות בלי דגים היו. ולדעתי, מה שאני שמעתי, עוד מישהו מאלה שהיו בלי דגים תפסו. כן, ראיתי, ראיתי. אז הוא אומר שני קבוצות. שיכול להיות שבשקילת הערב כולם היו כבר עם דגים. בואו נגיד אמת. יחסית לשנה שעברה, אנחנו עכשיו ביום וחצי, ב-24 שעות פלוס. נכון, כולם, כולם עם דגים. עשינו את שנה שעברה כולה. נכון, נכון. לא רע, מאוד מקווה שזה יחזיק במהירות כזאת. בדרך כלל, זה תמיד היה אצלנו, זה עלייה ליום השלישי של הדייק. נכון, התחיל. עכשיו, ליום השלישי, אנחנו מקבלים את הסערה. נכון. אז יש בעיה לזרוק אוכל, בעיה ב... כבזיקות גם. אני יודע מה אני אגיד לך, אנחנו מנסים. תאמין לי, את כל דבר אנחנו עושים. לא, לא, תשמע, אין לי ספק שאתם קבוצה... אוכל נתתי וזרקתי, אבל אתה יודע מה הקטע ש... אני זורק והוא תופס. למה? נראה לי שהזרם לוקח אותו לשם. אתה מדבר על השכן? כן. כן, השכן תופס, כן. מה, תזרוק שמאלה? פיידרמן. איפה יש לי שם זה העשבים, אתה לא רואה? מה זה לא משנה, תזרוק אוכל לשם, לא את הפיתיון. מה זה משנה, הולך לשם? לא, אם אתה תזרוק שמאלה... בסוף נעצרתי לטורטיק שם. מגיע, הוא מגיע. למה אתה עושה את זה בשידור חי? הוא מגיע. כן, איפה היית? וסילי.
אתה רוצה להצטרף לשידור? בטח, הוא כן, הוא כן. הוא יותר מבוגר, אני... נו, מה קשור לגיל? דווקא צעירים נכנסים יותר לכל הקטע של ה... לא, הוא אחראי, הוא זה, אני לא... הוא הקפטן? אז למה הקפטן יושב ועושה את זה? נכון. תשאל אותו. למה לא צעיר? לא, לפעמים הוא צריך לעשות משהו. לא יכול לישון כל יום. כן, הלוואי. הלוואי. גם לנוע כשהוא כמו בן אדם, תאמין לי. מה נען, יהיה טוב. יהיה טוב, בטח. בסופו של דבר אנחנו יודעים, בדרך כלל התוצאות של יום ראשון זה לא קובע כלום. נכון. ראינו כבר הרבה פעמים ההתהפכויות של הרשימה, טוטלי. אז... לא, זה בסדר. לעומת מה שהיה שנה שעברה, השנה הוא יותר טוב. אבל למה דווקא אני צריך להיות, אתה יודע? תשמע, אתה נבחרת כנראה. יכול להיות. יהיה. איזה גשם. יהיה פה... שערה. שערה, וגם הקטע של שערה זה הטמפרטורה. מה שהם אומרים, הטמפרטורה פלוס 6, הרגשה פלוס 2. הבנתי. תאמין, כאילו, זה פשוט הכל ביחד. רוח, קור וגשם. וואי, זה פשוט יהיה תענוג. מקווה שיש לכם מספיק בגדים להחלפה. יש. אבל למה שאני אראה טוב, אני לא מבין. יש לך אכילה? כאילו, יש לך דג, אתה רץ? בסדר, יש לנו, יש בגד נגד זה, כאילו. בסדר, אתה לא יכול לשבת בזה סגור כל הזמן. זה ברור, זה נכון. ולפעמים, בוא נגיד, סתם באמצע לילה, אתה בשק שינה או במיטה, אתה קופץ לבחומה, אתה יודע, זה סיפור. אתה יכול להירטב. בסדר. זה ברור. למה, מה, כמה זמן יהיה קשה? אף אחד לא יודע. יודעים שזה אמור להתחיל מחר אחרי צהריים, פלוס מינוס עד יום שישי. אבל מתי בדיוק ומה, זה כל הזמן משתנה, אני מסתכל על ווינגורו. לפני יומיים היה כתוב יום שישי כולו עד שבת גשם. היום נכנסתי, כבר, אתה יודע, 0.1 מילימטר, 0.2. זה משתנה, זה לא נשאר אותו דבר. יפה, אז אני מקווה ש... עוד פעם, הכנרת גדולה, כשנותנים מזג אוויר, נותנים לך ב-9 קילומטר. הבנתי. סיבוב, כן. וזה יכול להיות שבטברי היה לך פשוט פיצוץ, ופה אתה תשב בשמש, גם יכול לקרות. נו מה, היו ימים שאתה פה דג ושם היה גשם חבל על הזמן, ופה לא התקרב בכלל. נכון, אז בסדר, נקווה לטובה. כל הטבנק, נכון. ופשוט תיזהרו מכל הדברים שעומדים, שלא יהיו שום דבר. אל תדאג, אנחנו ילדים גדולים. בסדר. אפשר להסתדר, אל תדאג. אנחנו באנו... מוכנים. מוכנים, אה. אוקיי, אז תודה לכם, כמו שאומרים, לא זנב ולא קסקסים, כמו שאומרים ברוסית. איך אומרים עוד? שלא תנוחו בלילה. הלוואי, הלוואי, כי גם נשבע לך אני לא יושן. כל פי קטן אני כבר קובץ. בכל מקרה, אם אתה כבר לא יושן, אז תעשה משהו טוב. אני עושה. טוב, נו, בסדר. בואי נע, מה זה המטוסים האלה? טוב, אשתי אמרה לי שהיא תעקו ברוסיה. לא לשידור חי. לא אמרתי כלום. לא אמרת שום דבר. לא אמרתי כלום. Спасибо всем, кто смотрел и ничего не понимал. Виринка. אתם יכולים להגיד כמה מילים ברומנית? לא צריך. לא צריך. תגידו, מה הקטע שלכם? לא צריך. אותו דבר גם היה אצל פומפי. למה? אבל מה? אתם שכחתם את השפה? רגע, מה? שנה שעברה לא דיברתי? דיברנו. לא, כמה מילים להוציא אותם. בסדר. כאילו, אם אין. פלייר. לא, אם אין. אין חשק לדבר גם. תסלחו. זה בפייסבוק. כרגע אולי בסדר. כרגע יש אולי מעט אנשים שמסתכלים ומבינים, כן? אבל זה נשאר כהקלטה בפייסבוק בכל מקרה. אז מישהו מחברים שלכם, או קרובים שלכם, ייכנס ויראה את זה. אתה מבין? זה לא חייב להיות מישהו... הקרובים שלי... אם רוצים להיכנס, הם מתקשרים אליי ישירות, תאמין לי. חייסי מורבים כרומן, יש לי שיטות נורמל, נו. דגו. יפה. מורבס, דבי. נו. אם הוא רוצה, שידבר. נו, תגיד כמה מילים. שיריפשת את טריפת. אתם מורבי רומן, יש לי כאן. נווין כונס ויתמלים בנוסטרה. דורק נגנדים כנוס ויתנים נגנדים. רומן, איך הוא סטייסי נורמלי. אני אתן לך צל קצת. נו, יסמתם לקונקורס היצ' Sperăm să fie mai bine față de momentul ăsta. Așa că vă salutăm cu drag din Israel
să auzim numai de bine. Vă pup. Toda rabă. Le trot le culhem. Toda. Bye.